גם מי שלא להגיע לפה, אני מפה למליץ. גם בחג? מה? גם בחג, גם בחג המזייפים. למה, מה יש לזייף? 6:45, מה יש לזייף? נכון. מה זה, איזה שעה זאת? איזה שעה זאת, 6:45. טוב. אני רוצה להיכנס לתוך נושא, וכדי להסביר את הנושא, נפתח בשאלה ששואל אחד מרבותינו שנקרא בעל הארוך לנר. זה שם הספר, ארוך לנר. הארוך לנר יש על כמה וכמה מסכתות בש"ס. אני מדבר על ארוך לנר, על מסכת מכות בדף י'. ושם, בארוך לנר, במסכת מכות, הוא שואל שאלה. השאלה שלו מבוססת על דברי מדרש. המדרש מופיע בילקוט שמעוני פרשת אמור. שואל המדרש כך, למה נסמכה פרשת מצוות סוכה ליום הכיפורים? כך שואל המדרש. למה 4 ימים אחרי יום הכיפורים בא חג הסוכות? שאלה קצת תמוהה של המדרש, מה זאת אומרת למה? ככה הקדוש ברוך הוא רצה, מה השאלה הזאת? אני אולי אסביר את הדברים של המדרש דרך מקור אחר. כשנראה את המקור האחר, אז נבהיר למה המדרש מתכוון. המקום הנוסף שמופיע, וזה כנראה מתכוון המדרש, זה מדרש אחר שמופיע בילקוט שמעוני פרשת פנחס. שם אומר המדרש כך, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מועד. הקדוש ברוך הוא רצה שבכל חודש וחודשי הקיץ יהיה חג. 7 חודשים מניסן עד תשרי, הקדוש ברוך הוא כשהוא התחיל לבנות את העולם, הסתכל באורייתא ובראלמא, התוכנית המקורית שלו הייתה בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ חג. לגויים אין חגים בקיץ. אומות העולם כל החגים שלהם בחורף. עם ישראל היה אמור להיות כל החגים שלהם בקיץ, בחורף אין לנו חגים. נתנו לנו 2 חגים מדי רבנן, בחנוכה ופורים. מדאורייתא אין, אה? הגויים דאגו לחגים. כן, הגויים זה, החגים שלהם זה בחורף, והם דאגו לנו, אתה אומר, גם לשני החגים האלה, טוב? בקיצור, מה התוכנית המקורית? אני אומר את הנוסח של המדרש על פי התבנית של החידה, רבי דוד אזולאי. במדרש אולי לא תמצאו את המילים הללו במפורט, אבל החידה מסביר כך את המדרש. בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות, בתמוז יום הזיכרון, באב יום הכיפורים, באלול סוכות, בתשרי שמיני עצרת. זה החגים. בחשוון? אין? אין חגים, לכן זה נקרא חשוון. מה חשוון? אין חגים. אז הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה לנו בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מועד. אני חוזר, בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון קבלת התורה, בתמוז יום הזיכרון, זה לא ראש השנה, כיוון שזה לא תחילת שנה, אז זה יום הזיכרון. מה זה יום הזיכרון? מה? יום הזיכרון. ברוך אתה השם מקדש ישראל ביום הזיכרון. זה לא ראש השנה, כי זה לא תחילת שנה, אבל זה יום הזיכרון. היינו אמורים לחגוג את יום קבלת הלוחות. עם ישראל קיבל לוחות ביום הזה, והיינו צריכים לחגוג. מה? מה חשבון? זה לא מילה שהוא אמר, וחלוקה לא נכונה פשוט של המילה. זה החודש השמיני, זה מר חושמנו באשורים. מר חושמנו? מר חושמנו. במה? באשורית. אשורית? כן. מה זה מה חושמנו? החודש השמיני, אכן חשבנו. אוקיי. כי ראיתי היום פירוש אחר, אחד אומר שמר הכוונה למים. לא, זה... לטיפה של מים. כמר מדיליה. כן, כמר מדיליה, כן. טוב, בכל אופן, אלה הדברים שמביאים רבותינו, היה אמור להיות יום הזיכרון. יום הכיפורים היה אמור להיות ב9 באב. וחג הסוכות היה אמור להיות ב-ט"ו בחודש אלול. זה כך מופיע במדרש, אפשר לראות אותו בפנים. מדרש משרש ילקוט שמעוני, פרשת פנחס. אני רוצה להביא לזה ראייה, וכדי להביא לזה ראייה, צריכים ללמוד סוגיה. אז בואו נלמד את הדברים ונביא לזה ראייה.
ישנו ספר נפלא שנקרא בשם זאב יטרף. הספר הזה לא כל כך מוכר במחוזותינו, בגלל שהספר הזה זה ספר שהוא מאמרים עמוקים מאוד, והדור שלנו אין לו עצבים לדברים האלה, הוא צריך וורטים קצרים, ואם אפשר גם סיפור ותיאור. זה פחות או יותר הסגנון של הדור שלנו. זה ספר שאחד היה בדור הקודם, תלמיד חכם מופלג, הכל דברים עמוקים מאוד, אין שם שום וורט, שום מה שנקרא משהו קליל לשבת אחרי צהריים אחרי השינה. כדי ללמוד את הסוגיות שלו אתה צריך חופש של שעתיים שלוש כדי ללמוד את הרעיונות שלו. הכל מבוסס על דברי מהר"ל, מה? תן לנו אחד מכל הספר הזה, המחשה לנו להבין את העומק מסיס בספר. אז אני אתן לך אחד. אחד אני אתן לך. אז בשביל זה אני מביא אחד, וזה האחד שאנחנו, זה האחד שאנחנו מביאים כאן בסגנון הזה. אני רוצה ברשותכם להשתמש בעניין הזה. אז בואו נלמד את הדברים, שימו לב. בספר זאב יטרף, יש לו ספר על תשעה באב. על התורה יש לו חמישה כרכים, עוד שני כרכים שהוציאו אחרי מותו, על המועדים יש 10 כרכים, אחרי זה שני כרכים על תהילים, ושני כרכים על משלי, ועוד שניים על ראש חודש, ויש עוד ברוך השם בשפע. אחד הכרכים זה על תשעה באב, 450 עמודים על תשעה באב, את זה כדי ללמוד, כשגמרת לאכול את הביצה בליל הסדר, איך שאתה גומר לאכול את הביצה בליל הסדר, צריך להתחיל ללמוד את העניינים של תשעה באב, ואז אולי תגמור את זה לתשעה באב. טוב, באחד המאמרים שלו, אינני זוכר אם זה מאמר נון בית או מן בית, אני לא זוכר בדיוק, ראיתי את זה לפני שנים, הוא כותב ככה: כולנו יודעים שבתשעה באב ישנם חמישה עינויים, איסור אכילה, איסור שתייה, רחיצה, נעילת הסנדל, תשמיש המיטה, חמישה איסורים שיש לנו בתשעה באב. שואל הספר זאב יטרף, שאלה יפה. יש שיטת אבודרהם, רבי דוד אבודרהם, השיטה שלו אומרת שהתענית החמורה ביותר בשנה היא לא תשעה באב, אלא 10 בטבת. 10, יש לנו 4 תעניות על חורבן בית המקדש, 9 באב, 17 בתמוז, צום גדליה ו10 בטבת. אומר הספר אבודרהם, רבי דוד אבודרהם, התענית החמורה ביותר היא 10 בטבת. לא כל אחד ישאל איזה 10 בטבת, 10 בטבת זה הצום הכי קצר. למה? הוא מתחיל ב-5 בבוקר ונגמר ב-5 בערב, ב-12 שעות. אז מה אתה אומר שזה חמור? יום כיפור מתחיל קודם, 25 שעות, וגם איסור נעילת הסנדל, וגם איסור חיצה. יותר חמור. אז אני אסביר למה הוא מתכוון חמור, אני אסביר למה הוא מתכוון חמור. אומר הספר זאב יטרף, על פי אבודרהם, כל צום, אם הוא חל בשבת, נדחה ליום ראשון. תשעה באב חל בשבת, עובר ליום ראשון. 17 בתמוז חל בשבת, עובר ליום ראשון. כן? 17 בתמוז עובר ליום ראשון. צום גדליה חל בשבת, עובר ליום ראשון. התענית היחידה שלא עוברת יום, 10 בטבת. מתי שהוא חל, אי אפשר לנייד אותו. כי אף פעם חל בשבת. מה, מה? כי אף פעם שלא חל בשבת. לא נכון. היום הוא לא חל בשבת. כי כתוב בין בית ראשון, בין בית ראשון לבית שני הוא חל בשבת, אומר אבודרהם, והתענו בשבת. למה? כי נאמר בפסוק בעשירי לחודש העשירי, בעצם היום הזה שמח מלך בבל על ירושלים. איפה שכתוב בעצם היום הזה זה דוחה שבת. כמו שנאמר בעצם היום הזה, תענו את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב, ויום כיפור דוחה שבת, גם 10 בטבת דוחה שבת. היום זה לא קורה. היום זה חל ביום שישי, ומתענים ביום שישי. זה קורה אחת לכמה שנים. אז זה לא חל. אומר אבודרהם, בין בית ראשון לבית שני זה חל, והתענו בשבת. אז הוא החמור ביותר. לא כיפור. אה? לא יותר מיום כיפור. לא, כמו יום כיפור שהוא לא זר. אבל אין בו את חומרי יום הכיפורים. אין איסור נעילת הסנדל, אין רצון סוסיקה ב-10 בטבת. אבל זה החומרה שלו, הוא לא זל. שואל הספר זה מתרב, שאלה מאוד יפה. לשיטת אבודרהם, רק שחולק עליו, אבל לשיטת אבודרהם, שזו התענית החמורה ביותר, למה אין בתענית הזאת את כל חומרי יום הכיפורים? נאמר עליו בעצם היום הזה כמו יום הכיפורים. אז למה שלא יהיה את כל חומרי יום הכיפורים? שיתחיל לילה קודם, שיהיה גם איסור נעילת הסנדל וגם איסור סיכה, אותו דבר כמו יום הכיפורים, אותו דבר. ככה שואל הספר זאב יטרף, והוא עונה תשובה. אומר הספר זאב יטרף, אתה יודע למה לא? כי כל מה שנשאר בתשעה באב,
איסור סיכה ונעילת הסדה ותשמיש תוספות על מה שיש לנו בכל התעניות, כי במקור תשעה באב היה אמור להיות יום כיפור, ויותר במקור הוא היה אמור להיות יום כיפור, השאירו לנו את כל חומרי יום הכיפורים ביום הזה, כדי לסמן לך שהיום הזה היה אמור להיות יום כיפור. כך כותב הספר זה מדרש, ומביא ראיה ממדרש, מדרש רבה ואיכה. אילו זכיתם, אומר המדרש, הייתם קוראים ביום הזה, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם, עכשיו שלא זכיתם, תקראו בתורה כי תוליד בנים ובני בנים ונושלתם בארץ. הנה אומר, אתה רואה, היום הזה היה אמור להיות יום כיפור. יוצא שתשעה באב היה אמור להיות יום כיפור, כמו שאומר היחוד שמעוני. עכשיו בא המדרש ואומר, מה היה ההבדל? אילו הכל היה נשאר, חז"ל אומרים, כיוון שחטאו ישראל בעגל, נדחו כל המועדים לתשרי. עם ישראל חטא בעגל, ה-17 בתמוז כיום הזיכרון עבר ל-א' בתשרי, יום הכיפורים במקום תשעה באב עבר ל-י' בתשרי, חג הסוכות במקום ט"ו בחודש אלול עבר לט"ו בחודש תשרי, הכל זל. שואל המדרש, שאלה מאוד יפה. אילו היה נשאר התוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, אז הפער בין ראש השנה ליום הכיפורים, כמה ימים זה? 21 יום. אז זה יש לנו. למה יש לנו? כי ראש השנה הוא באלף, ויום מסירת הפתקים לשלוחים, מתי זה? בשנה רבה, 21 יום. אבל הוא אומר, אם היה נשאר יום הכיפורים בתשעה באב, וחג הסוכות היה במועדו בט"ו בתשרי, בט"ו באלול, מה פער הימים? 36 ימים. 36 ימים, נכון? תשעה באב עד ט"ו בחודש תשרי, 36 ימים פער. אם שלושה ימים ושישה פשע פער, מה המדרש שואל? אז למה נשמחה? אז מה קרה עכשיו שהסמכת לי את יום כיפור לסוכות בהבדל של ארבעה ימים? תן מרווח של שבועיים, תתחיל את חג הסוכות יום אחרי שמיני עצרת. חג ג', ברוך השם, חג ג', אתה יכול אז לעשות את זה. למה הסמכת את זה ארבעה ימים אחרי זה? זה שאלת המדרש. והמדרש עונה תשובה. נאמר את תשובת המדרש. אומר המדרש, אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. בגלל סיבה פשוטה. אם חס וחלילה, חס וחלילה, נגזר על אדם כלשהו חובת גלות. איך? חובת גלות. גלות. צריך לקלוט. נגזר עליו גלות. אז הקדוש ברוך הוא אומר, בוא, לך לסוכה, וזה שאתה נמצא בסוכה יעלה לפניך כאילו היית בגלות. אתה הרי יוצא מהבית, נכון? סוכה בחוץ. יצאת מהבית, יחשב לך כאילו קיימת גלות. ואחינו אשכנזים, לפני שנכנסים לסוכה, יש להם פיוט שלם שהם אומרים אותו, שמתחייבנו גלות, הרי אנחנו בישיבה בסוכה, מכפר על זה, נפלא ביותר. ככה אומר המדרש, בילקוט שמעוני פרשת אמור. רבותיי, אלה הדברים. בא בעל הערוך לנר, מסכת מכות, דף י' עמוד א', ושואל שאלה, על מה מקבלים עונש של גלות? על מה בא עונש של גלות? רוצח בשגגה. יש גלות כללית, לא שומרים שמיטה, אומרת המשנה במסכת אבות, גלות באה לעולם. אבל נדבר על גלות פרטית. אם התחייבתי גלות, אז ללכת לסוכה. על מה מתחייבים? על רצח בשגגה. אדם שהרג מישהו בשגגה, גולה לעיר מקלט, נכון? שואל הספר ערוך לנר, שאלה מאוד יפה. ברוך השם, יש פה ציבור. מישהו מכם יודע שהוא הרג מישהו בשגגה? כל אחד מאיתנו קרוב לוודא שהוא עשה את זה. כן? כן. אם אדם מדבר, מבייש את חברו ליד... או! אתה אומר רק על בושה. זה לא בשגגה, זה במזיד. במזיד. הוא לא מתכוון להרוג, אז ממה נהפך להיות שגגה. אז כולנו פגענו. בוודאי, כל אחד מאיתנו, במיוחד עם האישה זה מתחיל, ואדם על עצמו גם הוא לפעמים מדבר שטויות. טוב, אתה עושה ביגוד. שבודו לקח את זה, מה שנקרא, על בן אדם לחברו. אם פגעת במישהו, אתה אומר, שם נמצא. אתה אומר, בטח, אני לא כל כך בטוח. הלך האודם ובא נובן. מה? הלך האודם של הפנים, בא אודם. כן, בהחלט, הגמרא אומרת. זה לא רצח. נכון, הגמרא אומרת שגדול המלבין, מלבין פני חברו ברבים. בהחלט, אני לא חלק. אני עובד בחברה קדישא, אני ראיתי כשהייתי עונה, הייתי גם אוחז מתים. כן. אז בהתחלה נרתעתי מלראות מת. אחר כך אמרתי, מי צריך להיפחד ממי? הוא ממנו או אני ממנו? אבל הפנים של המת כמו סין. אבל אדם חי, יש לו סומק בחיים. אבל כשאתה מבייש בן אדם, הופך אותו ל... אדום. לא, לא, לא. כשאתה מלבין בן אדם, לא. הוא היה מאדום, הופך ללבן. נכון. כן. זהו.
נחשב כמת. אתה רוצה להגיד שאנחנו גולים לי מקלט כיוון שהרגנו מישהו בשגגה בדברים. זה כמעט כל אחד מאיתנו נחשב לזה. כן? קרוב לוודאי. אני רוצה לשאול את הציבור פה, נחשבת בזה? אין אחד שלא. אה? אין אחד שלא. אין אחד שלא? אין אחד שלא. טוב, בסדר, אם אתם... אני לא חולק עליכם. בסדר, גמור. אני מוכן לקבל את זה. נגד מציאות אין ויכוח. אין ויכוח. מציאות בשטח, מה? בסדר, גמור. הרב, אני זורם איתך. בא ארוך לנר, והוא כנראה בתקופה שלו, כנראה לא הלבינו כל כך הרבה. בתקופה שלו, בדור שלנו, קצת יותר בדור שלו, והוא שואל על מה אנחנו גולים. הציבור פה לא גלה, הוא אומר, אף אחד לא הרג נפש בשגגה, והוא לא יודע למה גולים. ככה שואל לבעל ארוך לנר, והתשובה שלו, תשובה, אבל הוא לא מביא אותה. אז אני רוצה ברשותכם להכנס לנושא הזה, ויש לנו כאן פשט חדש לעניין הזה של הגלות. בואו נלמד, מה אתה אומר? תשרי? לא, למה? יש חודשים. מה יש? יש חודשים, לא נשאר לי כאן לעמוד חורף. תשרי נקרא חורף? למה? לא. אם חצי ראשון, מתי אתה מתחיל לבקש על הגשם? מתי אתה מתחיל לבקש על הגשם? ביום כ"ב. אז אני לא מבקשים על הגשם, אז הוא קיץ. אני רוצה להגיד לך שהיום חם בבני ברק יותר ממה שהיה בכל הקיץ. אתמול. אתמול, היום, מתי שאתה רוצה, אותו דבר. טוב, בקיצור, אנחנו בעזרת השם רוצים להסביר את הדברים, ונלך למחוזות אחרים, ומשם נחזור בחזרה לענייני חג הסוכות. רבותיי, אנחנו עדיין תחת השפעת יום הכיפורים. רק לפני שבוע, 8 ימים, היינו ביום כיפור, למרות שזה נראה שזה היה לפני כמה שנים. זה היה לפני 8 ימים. וביום הכיפורים כתוב ברבינו בעל הטורים, בפרשת אחרי מות, כותב בעל הטורים, וביום הכיפורים מזה הכהן הגדול 48 הזעות. 40 במהלך היום מזה 48 הזעות. 16 על הכפורת, 16 על הפרוכת, ו-16 על מזבח הזהב ומזבח החיצון. כך כותב בעל הטורים. טוב, אם תשאלו אותי שאתם מכירים מספר אחר, זאת לא שאלה, זאת שאלה, זאת אומרת, בגמרא יש מספר אחר. אבל תארי לעצמכם שרבנו בעל הטורים למד גמרא, ואחרי הגמרא הוא כתב את זה. הוא ידע את הגמרא קצת יותר טוב מאיתנו, כי הייתי באיזה מקום אתמול, אחד אומר לי, בגמרא בסבכים, אמרת, אני יודע, אתה מכיר את הגמרא מאיפה, הוא אומר, מהדף היומי, אמרת, בעל הטורים למד את זה לא בדף היומי, והוא כתב אחרי הדף היומי שלו, הוא כתב שיש 48, יש לו חשבון. אל תיכנס את החשבון שלו, יש לו חשבון, והפרשים על בעל הטורים מנסים להסביר את החשבון שלו. טוב, יש חשבון. טוב, רבותיי, מה זה המספר 48? מוח. 16 על המוח, 16 על הכפורת, 16 על הפרוכת, 16 על מזבח הזהב. מה זה, מה מונח כאן? כותב בעל הטורים, בגמרא, במסכת סוטה, בדף ל"ז עמוד ב', אומרת לך הגמרא, אין לך מצווה ומצווה, שלא קראת עליה הקדוש ברוך הוא 48 בריתות. כל מצווה, הקדוש ברוך הוא קראת עליה 48 בריתות. 16 בהר סיני, 16 בהר גריזים בהר עיבל, ו-16 בערבות מואב. גמרא סוטה, ל"ז עמוד ב'. כך כתוב בגמרא. רבותיי, מה זה? אני אביא רק את הגמרא במסכת סוטה, להסביר את הדברים על פי הר גריזים והר עיבל, שם זה פשוט יותר. הלווים עומדים למטה, מפנים את פניהם להר גריזים ואומרים כך, ברוך אשר יקים את התורה הזאת, ברוך אשר לא יעשה פסל ומסכה. מפנים את פניהם להר עיבל ואומרים, ארור אשר לא יקים את התורה, ארור אשר יעשה פסל ומסכה. 4 פעמים על אותו מצווה, ברוך כללי, ברוך פרטי, ארור כללי, ארור פרטי. אומרת הגמרא, וארבע פעמים על ללמוד, 4 פעמים על ללמד, 4 פעמים על לשמור, ו4 פעמים על לעשות. 4 כפול 4, 16. כך אומרת הגמרא. יוצא שכל מצווה קראת עליה הקדוש ברוך הוא 48 בריתות. אומר בעל הטורים, עכשיו אתה מבין למה הוא מזה 48 פעמים. הרי מה זה הזעות האלה? הזעות האלה הוא בא לכפר על עם ישראל, לא? הוא בא לכפר על עם ישראל. מדם הפר, מדם השעיר, הוא בא לכפר. מה הכהן הגדול אומר, ריבונו של עולם? על כל מצווה קראת את 48 בריתות. עם ישראל עבר על זה, חתור, פשור, עבו לפניך, כן? הרי מתוודא. אז הוא אומר, ריבונו של עולם, אני מתוודא לפניך על חטאי עם ישראל,
אבל אם הזה לפניך 48 הזעות, מה המטרה של 48 הזעות? מה המטרה של זה? כדי שתדע שעם ישראל עשה את זה בלי חמנה בעבר, במשך הזמן, עבר על 48 בריתות שקראת להם על כל מצווה ומצווה. בא הספר שבילי פלחס ואומר שזה גם ההזעות של הכהן הגדול, אחד למעלה ושבע למטה. הוא היה מזה אחד למעלה ושבע למטה, וכך היה מונה, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע. אומר, מה זה? אומר הספר שבילי פלחס, רעיון מאוד יפה. אומר, יש לנו גמרא במסכת סוכה בדף נון ב', אומרת הגמרא של יש ליצר הרע שבע שמות. כך אומרת הגמרא, שבע שמות יש לו ליצר הרע. הוא נקרא רע ונקרא מכשול ונקרא אבן ונקרא שפוני, יש לו שבע שמות. מה זה השבע שמות? שקבל משכנתה? מה זה השבע שמות האלה? שבע שמות זה שבע כוחות שיש ליצר הרע, שבע כוחות. והכוחות האלה מושכים את האדם למטה, לגהנום. וכוח אחד שנקרא יצר טוב מושך אותנו למעלה. אומר הספר שבילי פנחס, בא הכהן הגדול ומנסה ללמד זכות על המשרד, ריבונו של עולם, זה לא פרופורציונלי. למה? אחד למעלה, רק מלאך אחד מושך אותנו למעלה, ושבע כוחות מושכים אותנו למטה, ריבונו של עולם, זה פר. איזה מגרש? אתה שם אותנו במגרש, לצד השני יש רק שחקן אחד ולזה שבע שחקנים. נו, נראה לך שהוא לא ינצח עם שבע שחקנים? אבל מי שלמעלה שולט. כן, הלוואי הוא שולט. הלוואי שהמלאך הטוב שולט עליו. הוא יכול לרסס בשנייה את כולם. כן, אבל לא מדבר, אני מדבר על המלאך הטוב. המלאך הטוב אין לו שבע שמות. מלאך הטוב הוא אחד. אז מלאך טוב אחד מושך אותנו אליך, ריבונו של עולם. ושבע כוחות של המלאך הרע מושכים אותנו למטה. אז זה מלאך אחד שנקרא יצר טוב, מול שבע, אז אם היית מביא ליצר טוב שבע שמות, והיית מביא ליצר הרע שבע שמות, אז זה שבע מול שבע אני מביא. אבל אחד, יש לו רק שם אחד יצר טוב, ועל יצר הרע נקרא רע ומכשול ואבן וצפוני, יש לו מלא שמות. נו, אז איך אתה שם אותנו בפרופורציה? לכן הוא מזה שבע פעמים. למטה, לומר לך ריבונו של עולם, אנא, תרחם על עם ישראל, אחד מושך אותו למעלה, ושבע מושכים אותו למטה. עד כאן הדברים שכותב הספר שבילי פנחס. רבותיי, שראיתי את המספר הזה 48, וכמובן כל המפרשים שואלים איפה 48 הזעות האלה, אני רוצה ברשותכם לקחת את הרעיון הזה וללמוד אותו קצת לעומק. יש מקום אחד בתורה בלבד, מקום אחד בתורה, שהתורה מביאה את המספר 48. אין בכל התורה כולה מספר 48 כבודד. המקום היחיד שמופיע 48, מופיע איפה? מופיע ב-48 ערי מקלט. שש ערי מקלט ועוד 42 ערי הלוויים, בסך הכל 48 ערים. כך אומרת התורה בפרשת מסעים. יפה מאוד. מה זה המספר 48? בדרך כלל כשמופיע מספר פעם ראשונה בתורה, מיד המפרשים מנסים להסביר מה זה. וירא ויבוקר יום אחד. המספר הראשון שמופיע בתורה, אחד. מיד המדרש שואל, למה אחד ולא ראשון? ומיד המדרש שואל, וירא ויום השני, למה שני ולא שניים? מיד המדרש שואל שאלות. שם במספר 48 אף אחד לא שואל שאלות. אף אחד לא שואל, מה זה המספר הזה? פעם ראשונה שמופיע המספר הזה, אין שום שאלה. חזקוני מתאים לו לשאול שאלה כזאת, שום דבר. הראש על התורה, שום דבר. בעלי התוספות, שום דבר. אף אחד לא שואל שום שאלות. 48 מספר טוב, לא? הכל בסדר. אחד יחיד ומיוחד, אחד מבעלי התוספות, קוראים לו רבנו אפרים, כותב שורה אחת. 48 ערי מקלט כנגד 48 קנייני תורה. משנה באבות, פרק ו', ברייתא של התורה, ברייתא קניין תורה, אומרת המשנה, הכהונה נקנית ב-24, המלכות ב-30, והתורה נקנית ב-48 קניינים. יופי, 48. מה הקשר? הוא לא מסביר. הוא אומר רק 48 כנגד זה. נפלא ביותר. יש עוד מקום בתורה שמופיע מספר 48, אבל שם 48 שמופיע שם, הוא מופיע בלי המספר. יש 48, אבל התורה לא מציינת אותו. אבל יש קשר בין 48 של התורה לערי מקלט. בוודאי שיש. אם רבנו אפרים אומר, בוודאי שיש. מה הקשר? תכף אנחנו נסביר. בעזרת השם. יש עוד מקום אחד שיש 48, אבל בלי שהתורה מציינת אותו. איפה? 20 קרש בדרום, 20 קרש בצפון ו8 במערב. איפה זה נמצא? פרשת תרומה. בונים את המשכן, אומרת התורה צריך לעשות 20 קרש בדרום
20 בצפון ו-8 במערב. סך הכל 48. ככה מביאה, והתורה לא מסכמת את זה. התורה מביאה לך את המציאות הזאת של 48 כחשים. שם, שם כותב בעל התורים. כשהתורה לא כותבת, אז שם התורה כותב, שם כותב בעל התורים. 48? כרשים כנגד מה? כרשים כנגד 48 נביאים. זה גמרא. גמרא במסכת מגילה דף י"ד. אומרת הגמרא, גדולה הסרת הטבעת שהסירה חשברוש מידו והעבירה לאמן, יותר מ-48 נביאים ו-7 נביאות שעמדו להם בישראל. שואלת הגמרא, מה? 48 נביאים? איך אתה יכול להגיד 48? אלקנה, שקראנו עליו ביום א' בראש השנה, אלקנה היה לו, אלקנה היה לו אחד מתוך 200 נביאים, שנאמר באיש אחד מן הרמתיים צופים. מה זה איש אחד מן הרמתיים צופים? אחד מתוך 200 נביאים היה אלקנה. נו רבותיי, אלקנה אחד מתוך 200 צופים, וכל אחד שואל את עצמו, רבותיי, אז איך יש 48? אומרת הגמרא, לא, נביאים היה כפליים יוצא מצרים, 1,200,000 נביאים. אבל נבואה שנצריכה לדורות נכתבה, נבואה שלא נצריכה לדורות לא נכתבה. אז 48 נבואות נצטרכו לדורות, הם נכתבו. אז זה 48. 48 קרשים כנגד 48 נביאים. הנה מי, נביא בעל הטור עם דבר נוסף. כנגד מה? משנה ובתחילת פרק רביעי במסכת תענית. 24 משמרות כהונה היה, וכנגדם 24 מעמדות. 24 פלוס 24, 48. מצא לנו בעל הטורים לחבר את הקרשים. טוב, נפלא ביותר. זה שיש 24 משמרות כהונה למשכן ו-24 מעמדות מתחבר למשכן, כי במשכן הקריבו קורבנות. ומי הקריב את הקורבנות? כהנים. אז זה מסתדר טוב מאוד, הכל בסדר גמור. מה קשור הנביאים? מה קשור לקרשים? הוא לא אומר קרשים, מסביר 48, מצא 48 בגמרא, נפלא. בא כלי יקר ועוד מפרשים, הוא לא ראשון ולא אחרון, ואומר את אותו דבר כמו שאומר רבינו אפרים בביאור ה-48 הרי מקלט. מה זה 48? הרי מה יש במשכן? תורה, נכון? משכן העדות, יש שם הלוחות. הלוחות זה תורה, והתורה נקנית בימושמע קניינים, לכן יש 48 קרשים, פשוט מאוד, מחברים לך את זה. הכל בסדר גמור, משכן זה תורה, תורה זה 48, מתחבר באופן נפלא. יפה, אתה רוצה לחבר את זה עוד יותר? הקרשים עשו אותם 48. מי הביא את הקרשים למשכן? מי מביא את הקרשים למשכן? את הקרשים מביא יעקב אבינו, כך כותב רש"י. ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים, הקרשים ביה ידיעה. אומר רש"י, למה נאמר הקרשים? אומר בעל הטור, אם הקרשים ביה ידיעה, לומר לך, הקרשים המפורסמים שאותם הביא יעקב אבינו, הביא אותם מאיפה? מארץ ישראל למצרים, וגידל אותם במצרים, וטיפל בהם, וציווה את הבנים שלו, שברגע שיגיעו, ברגע שהם יגיעו למדבר, ייקחו איתם את הקרשים האלה. למה? כדי שיוכלו, הקרשים האלה יוכלו לעשות אותם את המשכן. למדנו מכאן שיעקב אבינו הוא אבא של הקרשים. אם יעקב אבינו הוא אבא של הקרשים, נוכל להבין דבר נוסף, שיעקב אבינו, חוץ מזה שהוא אבא של הקרשים, גם יעקב אבינו הוא הסמל של התורה. כמו שנאמר, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. אם הוא מביא את הקרשים והוא סמל של התורה, תוכל להבין שהכל מחובר לעניין של תורה, ותורה היא במספר 48. עד כאן הדברים ידועים, מפורסמים. אני רוצה להביא לכם עוד דבר אחד. בספר של אור החיים הקדוש, אומר אור החיים הקדוש בפרשת תרומה, מה זה המספר הקרשים 48? והוא סוד ושמתי כדקות שמשותייך. כך אומר אור החיים הקדוש, ושמתי כדקות שמשותייך. נפלא, אבל הוא אומר הוא סוד, אז אני לא יודע להסביר לכם סוד. כך הוא כותב, סוד ששמתי כדקות שמשותייך. אבל מה? כדקות, אמרתי 48, 24, אבל זה סוד הוא אומר. טוב, אז אני לא מבין סודות, אבל יש בבני ברק כמה מומחים לסודות. אז הלכתי אל אחד מהם אחרי תפילת ערבית ביום הערב אחד, ושאלתי אותו ככה, הוא יצא מבית הכנסת, תפסתי אותו במדרגות, שאלתי אותו, כבוד הרב, מה זה הסוד שכותב אור החיים הקדוש כדקות שמשותייך? אז הוא אמר לי ככה, על המקום, תיקוני זוהר, תיקון מ"ז, ככה אמר לי ככה, תקל בתיקוני זוהר. נו, אמרתי לו, הרב אומר תיקוני זוהר, אני לא יודע תיקוני זוהר. אם אתה כבר על הדרך, תגיד לי מה הוא אומר כבר, מה אתה מתקשן, תגיד לי את זה רק ככה. תן לי את הפרטים עד הסוף. אז הוא אמר, אני אגיד לך, אז זוהר כותב
שברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שש תיבות, 24 אותיות. ואומרים אותו בבוקר כשהחמה זורחת, ואומרים אותו כשהשמש שוקעת, אז יש לנו בסך הכל 48. זה סמתי הסוד של סמתי קדקוד שמשותיך. ככה כותב אור החיים הקדוש, זה הכוונה. יופי, אז קיבלנו עוד אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, פעמיים ביום. והספר אוהב ישראל מאבטה, בביורו לפרשת מסעי, ואומר, רבותיי, מאוד פשוט, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שש תיבות. מי ואהבת עד בשעריך? 42 תיבות. שש שערי מקלט, 42 ערי הלווים, סך הכל 48. כך כותב אוהב ישראל מאבטה ומסביר את הדברים. רבותיי, מצאנו כבר כמה 48 ברוך השם, יש לנו, נפלא. הרי מקלט, הלוויים, אמרנו, הלוויים, הכהנים ביחד עם הזה, אמרנו הקרשים של המשכן, לא, ברוך השם מצאנו, ברוך השם כבוד מרותו, שמע ואהבת, נפלא ביותר. במדרש, פלא מופלא, בפלא שהבעל הטורים לא מביא אותו. תנא דבי אליהו רבה פרק ט"ז. אמר אליהו הנביא, ישבתי בבית המדרש הגדול בירושלים, ואנשים באו לשאול אותי שאלות. ומופיעים שם רשימה של שאלות ששאלו אותו, שאלה מספר 3. שאלה מתלמיד אחד, כבודו, כמה נביאים יש בישראל? שאל אותו, אמרתי לו 48. שאל אותי, ולמה לא 45 או 50? אם היית אומר לו 50, אני שואל למה לא 52 או 56? זה המציאות, מה אתה שואל? שאל אותו, אמרתי לו, 48 נביאים כנגד 48 ערי מקלט. הנה יש לך כאן תנא דבי אליהו פתוח, אפשר לראות על המקום, 48, מה אתה מחפש לי נביאים? 48 ערי מקלט, היית מצפה שבעל הטורים שם יכתוב, 48 ערי מקלט כנגד 48 נביאים, בסוגריים, תנא דבי אליהו רבה, פרק ט"ז, מאוד פשוט, לא, הוא לא מביא, השאיר לנו את זה ככה. טוב, אז אני רוצה ברשותכם ללכת לעוד שלב אחד, ובעזרת השם נחבר את כולם ביחד. ישנה גמרא, התלמוד הבבלי, בפעם הראשונה שמביא את המספר 48, עירובין י"ג עמוד ב'. הגמרא מדברת שם על רבי מאיר. רבי מאיר, התלמיד של רבי אלישע בן אבויה, אחר, כולנו מכירים את הגמרא. אומרת הגמרא, לרבי מאיר היה תלמיד אחד, קראו לו סומכוס. סומכוס, כשהיה דורש על טהור, היה אומר 48 מהלכים, ושהיה דורש על טמא, היה דורש 48 מהלכים. דורש 48 פנים טהור ו48 פנים טמא. כך אומרת הגמרא. יופי. עד כאן הגמרא. רבותיי, מה זה המספר 48? מוח. מוח. מה זה המספר 48 שהיה דורש עליו? אומר המהרש"א במקום. ישנו דבר שנקרא 50 שערי בינה. 50 שערי בינה. משה רבינו לא הגיע ל-50 שערי בינה. עד איפה משה רבינו הגיע? 49. עד 49 הוא הגיע, נפלא ביותר. שנאמר בתחסרהו מעט מאלוקים. היה קצת פחות, מה זה מעט? הוא הגיע לעין, שזה 70 פנים לתורה, ומנתת. מעט זה מנתת ועין, זה מחובר בתחסרהו מעט. 70 פנים בתורה הוא הגיע, אבל לשערי בינה הוא הגיע רק למנתת. שנאמר בתחסרהו מעט מאלוקים, ידע קצת פחות. נפלא. אומר הספר מהרש"א במקום, וסומכות היה אחד פחות ממשה רבנו. אחד פחות. הוא דרש 48. נפלא ביותר. ככה כותב המהרש"א בחידושי הגדול. רבותיי, בספר על מסכת עירובין נקרא מגדים חדשים. זה שם הספר. יש כמדומני על שש מסכתות בשעת, יש לו ספרים. בספר שנקרא מגדים חדשים, במסכת עירובין, הוא שואל שאלה. המהרש"א אומר שסומכות הגיע לדרגה של 48, אחד פחות ממשה רבינו. מאיפה הוא לוקח את זה, הוא שואל? מאיפה הוא לוקח את זה? למה הוא שואל מאיפה הוא לוקח את זה? כי ישנה גמרא כמעט אותו דבר, כמעט, לא בדיוק, כמעט אותו דבר. אומרת הגמרא כך, בלשון הזה. אומרת הגמרא, רבי יוחנן ראה את ריש לקיש קופץ מגדה אחת של הירדן לגדה השנייה. טק טק קופץ. אמר לו, חילך לאורייתא. וואל נאצה, ככה חזק, אתה צריך להיכנס לתורה. אמר לו, ויופייך לנשים. היופי שלך, אומר רבי יוחנן, מבוזבז. גבר יפה, סתם מבוזבז. למה? הוא אומר, מה אתה צריך את זה?
רבי יוחנן אומר את הגמרא, היה משופרד ירושלים, היה מיופי של ירושלים. הגמרא אומרת שפעם נכנס לבית אפל לבקר חולה, היה שם חושר. הוא לא ראה לא את החולה ולא את הבית, הוא פחד שהוא ייפול, אז מה הוא עשה? הריג את השרוול, אומר את הגמרא, נהיה לו הלוגן. נהיה שם הלוגן, כך אומר את הגמרא. הוא יצא, הרזיר את השרוול, נהיה חזרה חושר, כך אומר את הגמרא עכשיו. מסכת ברכות בהתחלה. נו, נפלא ביותר. רבי יוחנן הזה רואה את ריש לקיש קופץ, אומר לו, אתה לתורה, אמר, אתה היופי שלך מוסבר. אבל לא מה, אתה מתעניין ליופי? אמר, כן מאוד. אמר לו, יש לי אחות יותר יפה ממנו. אם אתה חוזר בתשובה, אתן לך את אחותי. חזר בתשובה ונתן לו את אחותו. אתם קוראים את הגמרא הזאת ככה, ממשיכים הלאה, זה לוקח חצי שנייה בגמרא. הגמרא הזאת צריך לבכות עליה. למה לבכות? מה אנחנו מוכנים לעשות כדי להחזיר בן אדם בתשובה? מה אתה? כמה אתם מוכנים להשקיע? מה? כמה אתם מוכנים להשקיע כדי להחזיר בן אדם בתשובה? תגיד לך, תן 1,000 שקל להחזיר מישהו בתשובה, אומר, מה אכפת לי? הוא לא רוצה לחזור, שלא יחזור, מה? 1,000 שקל אצלי בכיס יותר חשוב ממה שהוא יחזור בתשובה. לא ככה? רבי יוחנן בא ואומר לו, אתה חוזר בתשובה, אחותי מתחתנת איתך. מי אמר לך שאחותך תסכים? מי אמר לך? אולי לא תסכים? מה היא תגיד לרבי יוחנן? אתה רוצה אותו? קח אותו לחתן הבת שלך. למה? מה פתאום שיסכים? אומר רבי יוחנן, אחותי, אם תשמע שיש מישהו שמוכן לחזור בתשובה, אם אני אתחתן, אני מוכנה להתחתן איתו. שמעתם מה כתוב כאן בגמרא? והתחתן איתו. התחתן איתה, ברוך השם. ורבי ריש לקיש גדל ונהיה ראש ישיבה. יהודי גדול. והיה חברותא של רבי יוחנן. יום אחד היה ויכוח ביניהם. הסכין, הפגיון והרומח, ממתי מקבלים טומאה? משיצחצחם במים, משיצחצחם בכבשן. ותוך כדי הדברים אמר ריש לקיש מילה שפגעה ברבי יוחנן. רבי יוחנן הקפיד עליו והוא מת. מת. לרבי יוחנן לא היה חברותא. היות ולא היה חברותא הוא השתגע, לא עלינו ולא על אף אחד מישראל. השתגע. אמרו, מי ילך לנחם אותו? מי ילך לעודד אותו? רבי אליעזר בן פדת. רבי אליעזר בן פדת, הוא ילך לעודד אותו. בא רבי אליעזר בן פדת, והתחיל לעודד אותו. כל דבר שאמר רבי יוחנן, הביא לו ראי. כבוד הרב יש ראייה מפה, כבוד הרב יש ראייה משם. אמר לו, מה אתה מביא לי ראיות? מה, אני לא יודע מה אני מדבר? מה אתה מביא לי ראיות? הוא פרץ בבכי ואמר, איך את בר לקישה? איך את בר לקישה? איפה אתה ריש לקיש? איפה אתה? למה הוא שאל איפה אתה? אמר, פשוט מאוד. כשאני הייתי אומר סוגיה, היה ריש לקיש שואל על זה 24 שאלות, והייתי אומר 24 תשובות. עכשיו מביאים לי מישהו שיביא לי ראיות למה שאני אומר. שואל אמר שם, כל דבר שהוא אמר, הוא בדיוק שאל 24 שאלות, אף פעם לא היה לו גימטריה של יהיה, אולי רק 21. הוא אף פעם לא תמיד אמר לו 24 תשובות, אין תשובה אחת שונה על 6 שאלות ביחד. הוא שאל 24, מה זה המספר הזה? אומר אמר שם, הוא אמר יסוד. ויש לקי שאל על זה 24. ורבי יוחנן ענה 24, אז כמה יש לנו פה? 48. לא. 49. הרי הוא אמר יסוד. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן אמר, הוא שאל עליו 24, כמה יש 49? אומר אמר שם, הנה, אלה הגיעו ל-49. הנה שנאמר, כמת מונים תחפצנה, כמת מונים תחפצנה, ממתת מונים, ב-48 שאלות, פלוס היסוד עצמו, זה 49. בא מגדים חדשים, אומר מה? מאיפה המרשה לקח שריש לקיש רבי יוחנן הגיעו ל-49 וסומכות ל-48? וצורך חיון, אין לו תשובה מאיפה הוא לקח את זה. בא, ראיתי חוברת אחת, שכותב איזה אברך אחד, הערות לדף היומי, אז הוא כותב שמה. ונראה לי שסומכות בדרגה יותר גדולה מאשר ריש לקיש רבי יוחנן. למה? כי ריש לקיש רבי יוחנן ביחד הגיעו ל-49. שניים ביחד להיות כמו ראש רבינו זה לא בעיה. הגדלות הוא שסומכות לבד הגיעה ל-48. זה מעלה יותר גדולה. שסומכות לבד הרס 48, אלה שתיים ביחד הגיעו ל-49. ושני אנשים ביחד, בסדר גמור. אבל כאן אתה מדבר על אחד שהגיע ל-48. טוב, למדנו קצת את הנושא של 48. בא ספר החינוך במצווה 408. במקרה או לא במקרה. תפחד. שואל הספר החינוך, תגיד, למה מי שהרג נפש בשגגה גולה לעיר מקלט? מה יש שם בעיר מקלט? שכל מי שהורג בשגגה הולך לעיר מקלט. אומר הספר הזה, אומר הספר החינוך,
תדע לך שאדם שהרג נפש בשגגה, יש מחלוקת בגמרא. אם מותר להרוג אותו או מצווה להרוג אותו. שתי דעות בגמרא מסכת מכות. אדם שהרג נפש בשגגה, גואל אדם, רץ אחריו יכול להרוג אותו. על פי דעה אחת בגמרא, מצווה לגואל אדם להרוג אותו. מצווה. רבותיי, אתם תארים לעצמכם מה המצווה. עלה אדם על סולם, גדול הדור עלה על סולם, והלך לעשות שילוח הקן, בדרך הזו נשברה שליבה, הוא נפל על מישהו והרג אותו. אתם תארים לעצמכם גדול הדור, כנסו לראש איזה גדול הדור אחד של כל אחד, לפונדר גדילה, תארו לעצמכם, גדול הדור, נפל בסולם, נפל על מישהו והרג אותו. הוא גם שקל 100 קילו גדול הדור, ונפל על מישהו והרג אותו. בא הבן של אותו הרוג, בא אל הגדול הדור עם סכין, אומר, תגיד וידוי, אומר, למה? הוא אומר, כי אני הורג אותך. מה? אומר לו, כן, אני עושה מצווה, הלכתי אפילו למקווה קודם. מצווה נדירה, לא כל יום יצא לי להרוג גדול הדור. מצווה! מה זה הדבר הזה? מצווה להרוג? כן, אומר התורה. כן, יש לי מצווה להרוג אותו. כך אומרת הגמרא. למה? כיוון שהוא הרג בן אדם. הרג בן אדם. אז מה תגידו? עשה בלי כוונה, נשברה שליבה בסולם. רבותיי, רבנו בחיי בפרשת מסי אומר, מה זאת אומרת בלי כוונה? אתה חושב שאכפת לאלמנה אם הבעל שלה מת כי מישהו הרג אותו בכוונה או מישהו הרג אותו לא בכוונה? בעלה איננו, מה זה משנה לה? תגיד, אבל תשמעי, הוא במקום על הברקס לחץ על הגז, הוא התבלבל, תביני. אומר, מה זה משנה לב? הוא התבלבל. אני אין לי בעל, אני יש לי 10 ילדים לקדם, ואכפתי הבלבולים שלו. פעם הבא, שבלבולים, אומר, תהרגו אותו, שירגיש גם הוא, תהרוג אותו בלהתבלבל. תתבלבל ותהרוג אותו, מה זה עסק שלך, הוא אומר. מה יצא עם זה שהוא יהרוג אותו? לא יצא שום דבר, מה יצא ממישהו שמישהו מחלל שבת? כל דבר שמגיע לעונש, מגיע עונש. אז תדעי שאם אתה תדע שיהרגו אותך, אתה תזהר פי שתיים. רבותיי, בא ספר החינוך ואומר, תדע לך, אדם שמת, אדם שהרג, בעצם דינו מוות. מוות. נפש נחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן, חיים מול חיים. זהו. זה מה שכתוב. רבותיי, באופן נפלא אני רוצה לשאול אתכם. אדם, לא עליכם ולא אף אחד מישראל. ישנם בני אדם שלא יכולים לנשום. לא יכולים לנשום. מסיבות כאלה או אחרות, כל מיני מחלות, רעתיות, כל מיני דברים. איך הם נושמים? אתם יודעים איך הם נושמים? ישנם אנשים שהולכים עם בלון חמצן. הולכים ברחוב, אני לא יודע אם ראיתם, יש להם כזה אפון כזה, יש להם בלון חמצן, וכל פעם הם מגבירים אותו לפי הצורך. הולכים בלון, לא מסוגל ללכת בלי בלון. אתה רואה בבני ברק כמה כאלה הולכים עם בלונים. יש אחד שיש לו בבית מחולל חמצן. הוא יושן כל הזמן, אם יש לו מסכה, הוא יושן כל הזמן. למה? יש לו באמצע הלילה, יש לו פתאום עצירת נשימה, ופתאום מפסיק, יכול למות. אז יש כל הזמן יושן בבית, יש מכונה מחוללת חמצן. יש אנשים שלא הבעיה שלהם בריאה, יש להם בעיה בלב. הלב הוא כל כך עליו, שהלב לא מעורר את הריאות לנשום. אלה כבר עושים להם פה חור, ויש להם פה, מחברים להם צינור, ונכנס כל הזמן חמצן. כל הזמן נכנס להם בכוח, ומכניס להם את זה בכוח. בכוח. רוצים או לא רוצים, יש להם מכונה. זה נקרא, פה עושים להם חור, קוראים לזה קנולה, הם חומרים לך זמן, יפה מאוד. בא החינוך ואומר, תדע לך, אדם שהרג בשגגה, דינו מוות. מותר להרוג אותו, מצווה להרוג אותו, דבר אחד ידוע. הוא בורח לעיר הלווים. הרי מקלט גרו הלווים. מה יש בערי הלווים? לווים, אנחנו נקרא בעזרת השם בשמחת תורה, אין להם שום דבר חוץ מתורה. יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. אין להם שום דבר אחר. אין להם עבודה, הם לא עובדים, הם לא בונים, אין להם קרקעות, אין להם שום דבר. מה הם עושים? כל היום תורה, שבועיים בשנה הם בירושלים, חוץ מזה, מה הם עושים? כל הזמן עוסקים בתורה. זה התפקיד שלהם. באה התורה ואומרת, תשמע, אתה מת. אתה רצחת מישהו, אתה מת. אתה רוצה לחיות, אתה חייב להתחבר לבלון חמצן. מה זה הבלון חמצן? איך קוראים לבלון חמצן? תורה! זה הבלון חמצן! התורה זה הבלון חמצן שלך. שם אתה תחיה. אומרים רבותינו, דע לך, חיים, אדם שרצח בשגגה יכול לחיות רק במקום אחד. באיזה מקום? נקרא, המקום הזה קוראים לו ערי הלווים, שם אתה חי. תורה מספרה 48. למה תורה מספרה 48? אמרנו, כי התורה נקנית ב-48 קניין התורה. לכן אומר רבנו אפרים, 48 ערי הלוויים, למה? כנגד 48 קניין התורה. מה אתה מחפש שמה?
זה תורת חיים ואהבת חסד, התורה נקראת תורת חיים. ברגע שאתה מחובר לחיים, אתה מחובר למקור החיים, וזה התורה הקדושה. אם אלה הדברים, מה? מה השערים הרגילות שלו לבין? למה? גם בערי מקלט גרו הלבין. גם שם זה? בוודאי. הכל זה הרי הלבין. רק למה זה נקרא עיר מקלט וזה נקרא עיר הלבין? בגלל סיבה פשוטה. כי בערי מקלט הרוצחים בשגגה לא משלמים שכירות. בערי הלבין הם כן משלמים שכירות. וכולם גרו הרי הלבין. כולם היו הרי הלבין. כולם גרו הלבין. אם ככה אתה מתחבר בחזרה, לתורה הקדושה, זה החיבור הגדול שישנו כאן. אם ככה רבותיי נוכל להבין דבר נפלא. ובזה אני רוצה לחבר את כולם אל הימים האלה שאנחנו נמצאים בהם. בא הספר ארוך לנר ואומר דבר נורא. אומר בא ארוך לנר, דע לך, שברגע שאדם עבר עבירה, הוא הרג את הנפש שלו. הרג את הנפש שלו. למה? כי בצלם אלוקים עשה את האדם. והקדוש ברוך הוא אמר לשמור על הגוף הזה, מבחינה רוחנית, לא שמרת, השחטת את הצלם אלוקים שבך. אם השחטת את הצלם אלוקים שבך, דינך, אומר בעל ארוך לנר, כרוצח נפשך. מה התורה, באים חז"ל, ריקוד שמעוני בתהילים ואומרים, שאלו לנבואה חותם העונשו, מה אמרה הנבואה? הנפש החוטא תמות. שאלו לקדוש ברוך הוא חותם העונשו, מה הוא אמר? יעשה תשובה ויתכפר. הוא שואל, למה הנביאים אמרו הנפש החוטא תמות? למה? כי באותו רגע שעברת עבירה, השחטת את עצמך, הרגת את הצלם אלוקים שבך. אם אתה רוצח, הדין שלך הוא מוות. בא הקדוש ברוך הוא אמר, יעשה תשובה. איזה תשובה? הכי טוב שתעשה תשובה מהירה, מזיחה מאהבה, ואז הזדונות הופכים להיות זכויות. אומר הבדבל ארוך לנר, רובם של האנשים מה עושים? עושים תשובה לא מאהבה, אלא מה? מהירה. באותו רגע שאתה עושה תשובה מהירה, אז מה קורה? אז הזדונות הופכים להיות שגגות. אם הזדונות הופכים להיות שגגות, יוצא שאחרי יום הכיפורים, כשעשית תשובה, אז על כל העבירות שהרגת את עצמך, הפך להיות הריגה הזאת בשוגג. אומר, אם ההריגה הזאת הפכה להיות בשוגג, באים חז"ל ואומרים, אתה יודע, למה נשמחה? למה נשמח חג הסוכות ליום הכיפורים? שאם חס וחלילה הרגת בשוגג, תגלה לעיר מקלט. שאלנו מה אנחנו הולכים בשוגג? אז התלמיד חכם אמר שזה הכוונה להלבנת פנים, וזה הכוונה. ארוך לנר אומר, לא, העניין של הריגה בשוגג, כי אתה הרגת את עצמך בזה שעברת על החטא. הריגת עצמך זאת הסיבה שבגלל זה מגיע העונש הגדול על ללכת לגלות הזאת שנקראת חג הסוכות. אם ככה רבותיי, כשאנחנו נמצאים בסוכה, מי אמר לך שהסוכה היא גם כן עיר מקלט? אמרנו שעיר מקלט זה הרי הלווים, הרי הלווים תורה. מי אמר לך שסוכה זה תורה? בא רבינו בחיי בקד הקמח בערך סוכה וכותב כך. דע לך שהסוכה ומידותיה התורה. בסוכה יש שלוש דפנות, והתורה מורכבת מתורה, נביאים, כתובים. הגודל של הסוכה הוא 10 טפחים גובה, נכון? כנגד 10 הטיבות. 7 טפחים רוחב, כנגד 7 החוכמות. 7 כפול 10, 70, זה עין פנים לתורה. 70 פנים לתורה. אומר רבנו, רבנו בחיי, אומר, והתורה אדם מצווה ללמוד ביום ובלילה, של מאה והגית בהם יומם ולילה. ובסוכה אתה יושב יומם ולילה. נשים פטורות מן הסוכה, נשים פטורות גם מהתורה. יוצא שהכל מתחבר לחטיבה אחת, הכל מתחבר לדבר אחד. יוצא רבותיי, על פי מה שאמרנו, יש לך כאן פשט נפלא ביותר, שהתורה זה מה שנמצא בסוכה. בא ארוך לנר ואומר לך, אדוני, אם חס וחלילה פגמת ועברת עבירה, אז מה צריך לעשות? כנס לתוך הסוכה, כי הסוכה היא עיר מקלט, כי שם נמצא התורה. אם ככה נוכל לומר בדרך הדרוש. אמרי כתוב בכולם, שאנחנו אומרים בראשונה רבה, אומרים הושענה, כי חלפו 51 ימים, נע 51 ימים. אם ניקח החוצה את 4 הימים האלה שבין יום הכיפורים לסוכות, אז יש לנו 40 ימים מראש חודש אלול עד יום הכיפורים, 40 ימים. ואחרי זה יש לנו 7 ימי חג הסוכות ושמיני עצרת. אז כמה זה עם שמיני עצרת? 48, מה אתה עושה בשמיני עצרת? שמחת תורה. יוצא שהמספר 48 מביא אותך לשמחת תורה, זה החג הזה של שמחת תורה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה בעזר השם לדבוק בתורה, כל אחד יוסיף עוד ועוד תורה לעצמו, עוד דף גמרא, עוד משנה, כל מה שנוסיף בלימוד התורה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שבזכות זה נהיה ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום, מועדים לשמחה לכולם.